מספר עונות, חלוץ כובש, המבחן שלו אבל במכבי חיפה מתחיל מחדש, והוא צריך לספק את התוצרת שמשמעותה שערים. בסופו של דבר הכדור הולך לצד שמאל, עזרא עם הריצה שלו, עזרא עם הביטה שלו, קרוב, קרוב. ואת הוואטחה, הצליח לגלגל את הכדור, קטן מקבל את המסירה, אבל נחסם על ידי שניים, פוקולי, רובן, ורובן מנסה את הכדור ברחוק, ועצירה של דובלס. נדחק את הכדור פנימה, אין שער, הכדור הולך אל הידיים של דובלס. רובן, והנה ההזדמנות, וטורג'מן שוב נבלם לקרן. רעיון נותן לקטן, קטן לעזרא, עזרא, הנה בא הביטה, איזה שער! 36 דקות וחצי, מכבי חיפה שולטת במגרש, טובה יותר מהיריבה שלה, ועכשיו היא מגיעה בעל שכרה עם שער נפלא של חן עזרא, שער שכולו עזרא. שמגיע שוב מהאגף השמאלי, ושוב אנחנו מדברים על הכניסה שלו למרכז, יש לו יכולת נפלאה לעבור שחקן באחד על אחד, זה מה שהוא עושה, מרים את הראש, וכמו מול מכבי תל אביב בעונה שעברה אחרי פיגור של 2-0, ירה כדור לפינה הרחוקה, שום סיכוי לשוער לעצור את הכדור. צ'יצ'ליץ' צריך לרוץ מהר, אין כאן נבדל, אין כאן נבדל, האם מכבי חיפה סופג את שער ביתי, צ'יצ'ליץ' בסופו של דבר מגיע וסוגר. קטן רוצה את המסירה, רובן נותן לו את זה מצוין, מה יעשה קטן עם הכדור, מכניס יפה מאוד בין שניים, הנה ההזדמנות, הכדור הולך בסופו של דבר לקרן. דרך אגב, חילוף יכול להיות במקום טורג'מן, סולליך לאגף הימני, או ש... עכשיו טורג'מן נכנס שם באמצע, לוקח את הכדור, ועשה את ה-2-0! מכבי חיפה מרוויחה מטעות בהגנה של האזרים, וטורג'מן, שאנחנו כבר רבע שעה מדברים על... הוא לא פוגע, על אולי הוא יוחלף, אבל טורג'מן היה שם במקום הנכון, והוא כובש את השער השני למכבי חיפה. טעות קשה כאן בהגנה, זה איבוד הכדור וטורג'מן. הפעם סוף סוף חד מדויק, נגיעה של דובלס השוער, וזה איבוד הכדור, טורג'מן סוף סוף משתלב. קטן, טוואטחה, בוקר טוב טוואטחה, נראה גם איזה מסירה טובה, בישול כמעט, יפה. הכניס את הכדור, והנה שוב הזדמנות, וטורג'מן כמעט כובש שוב ושוב מכדור שהגיע לרגליים שלו מרגל הזווית. הכדור הזה פוגע בדרך, לא, שופט מסמן כדור חוץ, היה מהלך מסוכן מאוד של סדיו. גם בנאדו וגם עוזרו, אורי אוזן, היו שחקני הגנה, והם יודעים שצריך לתת את הדעת על זה. זה במסגרת תרגילי ההתעמלות במכביה, אנחנו רואים כאן את הסלטה והבורג שמזכים את נלדו, נילדו בציון 8. נבדל של נילדו, והנה גם שריקת הסיום ששולחת את מכבי חיפה לגומלין בלנקרן עם יתרון של 2-0. כאשר המטרה היא כמובן ההפלה, הסיבוב הבא בליגת אירופה.